פתאום ניגש אליי מישהו, מקרב את הפרצוף שלו לפנים שלי ואומר, פולניה, חבל שהנאצים לא שרפו אותך בשואה, תחזרי לפולין. בוא הנה, בוא רגע, שאני אחזור לפולין, ללבוב, תדע לך, לבוב שלי נמצאת בכל מקום בו מערערים יציבות חייו של האדם. מגרשים אותו מכפרו, מעיר הולדתו, זאת לבוב שלי. שימים האלה כשראיתי את הסמטאות בירושלים, בשכונות מזרח ירושלים, שכל כך הזכירו לי מה שבילדות ראיתי בלבוב, וזה עשה לי נורא. נולדתי, דברים מסוג זה קורים בארץ. הרי אנחנו, בתור יהודים, אנחנו כל כך הצלחנו במדע, באומנות, ונכשלנו בחיי אנוש. נכשלנו לחיות ביחד, וזה מאוד כואב לי.